10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יש לנו שיגור. החללית הישראלית הראשונה בהיסטוריה תשוגר מקייפ קנברל שבפלורידה, והיא בדרך לירח. החללית היא בגודל דומה לזה של רכב שטח. גובה של כמטר וחצי וקוטר של כשני מטרים. הופך אותה לחללית הקטנה ביותר אי פעם שתנחת על הירח. סי עולמי חדש. יש הרבה אתגרים שחללית קטנה וחמודה כמו שלנו צריכה לעבור בדרך. וזה מתחיל כבר בשיגור. במהלך השיגור החללית עוברת בתוך הטיל טלטלות מאוד חזקות, וכדי לעמוד בהן עליה להיות קשיחה ועמידה מספיק. לכן היא עברה בכדור הארץ מבחנים וניסויים על גבי מתקן הרדה מיוחד, שמוודא שלא תתפרק ושהיא מספיק עמידה לקראת טלטלת השיגור. לאחר היציאה מכוח הכבידה של כדור הארץ, החללית תתנתק מהטיל, תפרוס את רגליה הקטנטנות, ותתחיל את הניווט העצמאי שלה אל עבר החלל העמוק והירח. והחלל הוא באמת עמוק. בחלל יש שריק, אין אטמוספירה שעוטפת ומגינה, הטמפרטורות קופצות בין שני הקיצונים, או שהן גבוהות מאוד, או שהן נמוכות מאוד. יש קרינה חזקה שמגיעה מהשמש, ויש גם מטאורידים שנעים במהירות עצומה. ועם כל הבעיות האלו, אנחנו יודעים להתמודד. הריק שיש בחלל גורם לחומרים להתנדף, גם לחומרים מוצקים. לכן בחרנו באלומיניום, שהוא גם מתנדף יחסית מעט, והוא גם קל משקל. קל. הקרינה הקוסמית שבחלל יכולה לגרום לנזק עצום, לפגוע במכשירים האלקטרונים ולשתק את החללית. הקרינה גם יכולה לעבור דרך כמעט כל דבר. לכן עטפנו את כל האלקטרוניקה בקופסת מגן שעשויה מחומר מאוד צפוף, שחלקיקי הקרינה כמעט ולא יכולים לעבור דרכו. אלומיניום, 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 אלומיניום! ומה עם המטאורידים שטסים במהירות עצומה? רובם ממש קטנים, בערך מיליונית הגרם. אם ניקח 30,000 מטאורידים, הם ישקלו כמו גרגר אורז אחד. לא מבושל. הם ישקלו כמו... בחלל יש הבדלי טמפרטורה מאוד גדולים. 200 מעלות צלזיוס באור שמש ישיר, והיא יכולה לרדת עד למינוס 270 מעלות. כדי להתמודד עם הטמפרטורות המשוגעות האלה, כיסינו את החללית בשמיכה טרמית שמבודדת אותה ממזג האוויר שבחלל. המרחק הממוצע בין כדור הארץ לירח הוא כ-384,000 קילומטר. שזה כמו המרחק בין תל אביב לאילת כ-1,000 פעמים. משהו כמו 5 חודשים של נהיגה בלי הפסקה, גם לא לשורתי. אל תצביעי, את לא הולכת לשורתי. לא, 5 חודשים, ככה. חללית קטנה ולא יקרה כמו זו שלנו, לא יכולה לשאת מספיק דלק כדי לטוס לירח בקו ישיר. ולכן, רתמנו לעזרנו את חוקי הפיזיקה. בחלל כל גורם שמימי נע סביב גורם שמימי אחר. בהתחלה החללית תצבור מהירות באמצעות המנועים, במסלול אליפטי, הולך ומתרחב, בכל הקפה החללית תגיע יותר רחוק ויותר גבוה, ולבסוף תעבור ממסלול סביב כדור הארץ למסלול היקפי סביב הירח. בנקודה הזו מהירות החללית תהיה כ-36,000 קילומטרים בשעה. זה פי 40 ממטוס סילון. זה פי 100 ממכוניות מרוץ. זה פי 10,000 ממני כשאני קמה מהמיטה בבוקר. כל זה לוקח חודשיים. ובגלל שווייז לא עובד בחלל, צריך לנווט בעזרת עוקב כוכבים וחיישן שמש. אם בניסיון הראשון מפספסים את התמרון שמביא אותנו לגובה הירח, נוכל רק עבור חודש לנסות לבצע שוב את הנחיתה. הנחיתה היא החלק הכי מורכב ומאתגר בתהליך. החללית צריכה באמצעות המנועים שלה להשוות את המהירות שלה למהירות הסיבוב של הירח, ואז לבלום את עצמה עם הרגליים ולנחות נחיתה רכה על הירח. לאחר הנחיתה, החללית תעשה את הדבר שהכי חשוב לעשות כשמגיעים למקום חדש בפעם הראשונה, סלפי! הנתונים והתמונות שהתקבלו מהחללית מגיעים לחדר הבקרה שנמצא בתעשייה האווירית ביהוד. החללית תבצע את המשימה המדעית שלה, ניסוי בשיתוף עם מכון ויצמן למדע, שיבדוק את השדה המגנטי של הירח. השיגור ההיסטורי הוא הישג אדיר בפני עצמו. הנחיתה תצרף את ישראל למועדון יוקרתי של 3 מעצמות העל שנחתו על הירח עד היום. ארצות הברית, רוסיה וסין. עידן החלל הישראלי מתחיל עכשיו.